אז הנושא, כמו שאמרנו, דת ומדינה. בשכונת רחביה שבירושלים, שנחשבת לשכונה חילונית, קרה בסוף השבוע אירוע מזעזע. סוג לסביות שגרות בשכונה החלו לקבל מכתבי איום, בהם נכתב כי לסביות שווה תואבה. תואבה. בעקבות כך ולעוד סולידריות עם בנות הזוג, נטלו דגלי גאווה ברחוב, אך היו מי שלא קיבלו את הפגנות התמיכה והשחיתו את הדגלים. מוקדם יותר ערכתי שיחה עם הדס שדה, והיא מארגנות הפגנת התמיכה שנערכה אמש בשכונת רחביה כנגד פשעי השנאה האלה. שלום הדס. היי לוסי, מה נשמע? אז הדס, בואי תספרי לי מה בדיוק קרה בסוף השבוע. ביום שני השבוע, זוג נשים שחיות ביחד ברחוב הרב ברלין בירושלים, שכונת רחביה, גילו בתוך הרכב שלהם מסר מאיים שנכתב בו שלסביות זו תועבה ושאין מקום ללסביות ברחוב הרב ברלין. שהפרטים שלהם יועלו לפייסבוק, כאשר הרכב לא חנה ברחוב שבו הן גרות, הוא חנה ברחוב אחר, כלומר שכנראה עקבו אחריהן, וידעו שזה הרכב שלהן, שזוג נשים שחיות ביחד באותו רחוב, מאוד מאוד מדאיג ומאוד מפחיד, והרבה אנשים, גם אקטיביסטים בירושלים, גם סתם אנשים שחיים פה, שאלו את עצמם, מה אפשר לעשות בנושא הזה? והחלטנו שאנחנו עונים לסיפור הזה עם כמה שיותר אור וכמה שיותר אהבה, וזאת הדרך היחידה והדרך הנכונה ביותר להגיב. וביום חמישי תלינו שלטים ודגלי גאווה ברחוב, שלטים שכתוב עליהם לשנאה עונות באהבה, מקבלים את כולם, חלקים אהבת חינם, רק כדי לגלות ביום שישי בבוקר שכל השלטים והדגלים נקראו ונתלשו, ונמצאנו אותם בפחים לאורך הרחוב, והיינו בשוק מוחלט מהדבר הזה. בואי תנסי רגע, זאת אומרת, הגשתם תלונה, פניתם לעיריית ירושלים, בנוגע לעניין הזה, מישהו בעצם פותח בחקירה לגבי הדברים האלה? עד כמה שידוע לי, אותן נשים שקיבלו את המסר מהיהם, כן פנו והגישו תלונה, אני לא מאמינה שלצערי, שיקרה משהו עם התלונה, או שיש מה לעשות עם בנושא הזה. למה? למה את לא מאמינה שיקרה משהו? אני חושבת שהמשטרה מפנה את הקשב שלה לאירועים מהסוג הזה, כשהיא מאמינה שצריך לקחת אותם ברצינות, ואני לא חושבת שהמשטרה מאמינה במקרה הזה שצריך לקחת את האיום הזה ברצינות. המצב בירושלים, אני לא יודעת כמה אנשים מכירים אותו, אבל יש איזשהו מאזן כוחות מאוד מאוד עדין, ורוב מה שהקהילה השיגה, היא השיגה בבגצים, ולא מרצון טוב או איזושהי רתמות של גורמים. אנחנו תמיד נלחמים בשביל האנשים שלא יכולים להשמיע את הקול שלהם. כל דבר שאנחנו נלחמות בעדו, זה בדיוק בשביל אותם אנשים, בשביל בני הנוער שלא יכולים לצאת מהארון, חוששים, בשביל להטאבים מהמגזר הערבי, בשביל להטאבים מהציבור הדתי. אלה האנשים שירושלים, אני חושבת, מייצגת אותם בצורה הכי טובה. ובשביל זה אנחנו פה. אתם מנסים להבין מאיפה המקום הזה מגיע, זאת אומרת, את המתח הזה בין הדת לבין, לבין בעצם חיים להטאבים, לבעצם הומוסקסואלים ולסביות. אתם מבינים את המתח הזה? זאת אומרת, אתם יכולים להבין מאיפה זה מגיע? מבינים את הקושי הדתי בנושא הזה, ואנחנו אופטימיים כי אנחנו יודעים שכשרוצים למצוא את הדרך לחיות ביחד, כשרוצים למצוא את הדרך לתת אחד לשני כבוד, מצליחים. ובירושלים יש קהילה דתית לא קטנה שבאה לצעוד כל שנה במצעד הגאווה והסובלנות בירושלים. אתמול הייתה מחאה שהשתתפו בה מאות אנשים שבאו לרחב, יעלי רחוב הרב ברלין, להביע את התמיכה שלהם, להעיר את הרחוב, ולקראת סיום המחאה עברה של אישה דתייה, שאלה אותנו מה מדובר, הסברנו לה, והיא אמרה, זה מאוד מפתיע אותי, כאילו ברחוב הזה אף פעם לא היו בעיות, אפילו היו לי דיירות לסביות, ולי אין שום בעיה עם זה, וזה צייר אותה. זה צייר אותה שזה צריך להגיע למצב הזה, וחשוב לי באמת להגיד, כי יכול להיות שמי שלא נמצא בירושלים ולא מכיר את המציאות הזאת, מאמין שיש פה מלחמה של חילונים ודתיים, וזה לא המצב, יש פה הרבה אנשים שרוצים לחיות ביחד, וקומץ שמפיץ שנאה. והקומץ הזה הוא חזק והוא אלים,
והוא קולני, ומול הקומץ הזה אנחנו נלחמים. את יכולה אולי לנסות, אני מנסה פשוט לחשוב, יכול להיות, ולא שאני אומרת שהמצעד בתל אביב הוא פסול, אבל יכול להיות שהפחד של אותם אנשים, זה לראות בירושלים, שיש לו אופי אחר, אופי יותר דתי, יותר שמרני, יותר קדוש, נקרא לזה בצורה כזאת או אחרת, יכול להיות שהפחד הוא שבעצם המצעד בתל אביב יועתק לירושלים, וזה מראות שהם אולי לא רוצים לראות. אני לא חושבת שיגיע יום כלשהו בעתיד שבו המצעד בירושלים ייראה כמו המצעד בתל אביב, לא כי יש פסול בתל אביב ולא כי הדרך שלנו היא נכונה יותר, היא פשוט דרך נוספת, כן? שונה, וזה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. יש פה גיוון, יש פה המון זהויות, המון צורות של אנשים, יש דתיים שמקבלים ויש דתיים שלא מקבלים, ויש חילונים להט"בים ויש חילונים הומופובים, וכולם חיים פה, והדבר היחיד שאנחנו מבקשים זה את הזכות לכבוד ולביטחון וחיים בשוויון. זה הכל. אנחנו לא מבקשים לדרוס אף אחד, אנחנו לא מבקשים את זה על חשבון אף אחד אחר. עדס, לא הייתי יכולה לסיים את הרעיון הזה בצורה יותר טובה. תודה רבה לך על הדברים האלה, ותמשיכו במאבק שלכם לחלוטין. תודה רבה לך.